שלום לכם וברוכים הבאים למהדורת מכבי חיפה TV, המצולמת אליכם מחנות המסגרות של מכבי חיפה בגרנד קניון. היום אנחנו מראשון עד ראשון. נצפה בתקציר המשחק מראשון האחרון בו מכבי חיפה ניצחה את ביתר ירושלים בתוצאה 1-0, נדבר עם בלם הקבוצה המצטיין, אדין סוצ'ליש, לקראת המשחק מול הפועל עכו בראשון הקרוב, וגם שבוע פורים לילדים כאן בחנות המסגרות במכבי חיפה עם מבצעים מיוחדים. ברביעי האחרון הפסידה הקבוצה במשחק אימון במתחם האימונים בכפר גלים לדינמו קייב בתוצאה 0-5 בתנאי מזג האוויר סוערים וקשים. אבל עכשיו בואו נחזור קצת אחורה ונזכר ונתרפק בניצחון מכבי חיפה על ביתר ירושלים 1-0. המשחק המרכזי של המחזור ה-27. אני בקוף נדס מחפש את השאר. בוניסון נדס הולך לפינה קרובה, כדור בידיים של דודוביץ'. קטן מסובב את זה, החוץ הקרן. הוא פגע בחומה, יוצא לקרן. גורג'מן, עוברת משה. קורא לגולסה. תית ליוות. 30 מטר מהשאר, כדור לא חזק. אין בעיות להרוש לקחת. מותך לאמצע, גולסה. נראית משומר, הנה גולסה. בועט את זה, הרוש עודף פעם אחת. משומר מגיע לכדור הזה, שוב הרוש יורד לדשא. אין כאן שום דבר. ומגרל השבילי מחלץ. הנה הביתה, הרוש כאן עודף את הכדור לא טוב. לא, עודף טוב, עודף הצידה. אתה נאבק על הכדור הזה, שולח אותו קדימה עכשיו. אין כאן נבדל, גדיר אחד על אחד, גדיר, גדיר לרשת! 1-0 מכבי חיפה. דקה 33, ירוק עולה בקריית אליעזר. אין נבדל, אין נבדל. אלון תורג'מן היה בנבדל, אבל הוא לא זה שקיבל את הכדור, אלא הגדיר שהגיע מאחורה, ואכן, שוב, שם יפה של גדיר, נכון, בעומד, זה מגרל השבילי, וגדיר עושה יפה מאוד, 1-0, הכדור ככה משפשף את הרוש, ונכנס. בואו נראה, מויאן, הכדור הזה מסתובב, פוגע בדרך, ויוצא לקרן. כמעט נכנס. גדיר עכשיו. יש לו את תורג'מן, את סיידויאיה ואת קטן, בא להבריא כאן. כדור של קטן, קטן! עדיפה פעם אחת בגרל השביעי לקרן. בוקולי. יר שמאלה. גולסה. המאשה. מהמקום! איזו עדיפה יפה של הרוש. הניף את הרגל, עם השפיץ, הרוש הגיב מצוין לבינה נפלאה. שחקן בו יש שפיץ מקרוב ל-16 מטר, תסתכל. אתה יודע, בשכונה אצלנו יום בלי שפיצים. לוי שם עם דגני וגולסה. לוי פעולה טובה, סטיבן כהן. מה עושה פסוס? מה עושה פסוס? דודוביץ' עודף את זה. כמעט שער שוויון דרמטי. המשחק הזה מסתיים, מכבי חיפה מנצחת 1-0 את ביתר ירושלים. חיפה עולה למקום החמישי, ביתר מסובכת עמוק מתחת לקו האדום. אלישע לוי מאמן הקבוצה ויניב קטן הקפטן סיכמו את המשחק. המטרה הראשונית שלנו זה באמת להיכנס לפלייאוף, הכל צפוף. המשחק היום היה מאוד חשוב גם לנו להיכנס לפלייאוף וגם לביתר שנמצאת מתחת לקו האדום. לכן אפשר להבין סוג כזה של משחקים שמאוד מאוד קשים, ביתר לחמו. אנחנו כהרגלנו בזמן האחרון מאוד יציבים, מאוד שקטים, אולי לא כדורגל גדול, אבל כדורגל נכון, מסודר, משחקים כקבוצה ועושים מה שנדרש, ואם נמשיך ככה, אז קודם כל התוצאות יותר טובות באחרונה, והתוצאות יהיו בהמשך. כשאני משחק רגוע, אומרים שאני רגוע מדי ולא לא במשחק, כשאני משתולל, אז אתה יודע, אני חלק מהכדורגל, המשחק מלא באמוציות. אני אף פעם לא מדבר עם שחקן במטרה להעליב או לפגוע, זה חלק מהכדורגל, זה בסדר גמור. אני אתברר כמה שיותר גבוה. אני חושב שאנחנו לא יכולים לעשות את עצמו להמשיך לאבד נקודות השנה, לבוא ולנסות ולנצח כל משחק שיש. Welcome, Edin. The fans voted you as the MVP of the game in the last game against Beitar. How do you feel about it? Of course, I'm very happy. And okay, first of all, it was a very important game for us, and I'm happy because we took 3 points. And in the end, of course, I'm also happy because I think I played good and the fans voted for me. Until now, I'm very happy. I'm very satisfied with the club, and I think the club is for sure the best here in this country and is very organized. And okay, everybody knows for Maccabi Haifa also in Europe. And until now, I'm very happy.
And what do you think about Maccabi Haifa's fans? I think they're really, really very good. They support us not only at home, also the away games, and I think that they are really great. Yeah. Edin, what are yours and the team's goals till the end of the season? I think that this club must play every season in Europe. Okay, if not in Champions League, in UEFA Cup, and we have, I think, 10 games more, and we need to take more as possible points and to finish in first three, or also to take up and to go in Europe for next year. Tell us about AKO on Sunday. This game is very important for us, of course, and we will try to give our best and to take 3 points, because these 3 points we will be a little bit closer to our target. So I think that we need to give our best and of course try to win. Now for the fans, Edin Čočelić, how do you say it? Edin Čočelić. Now we know. Edin Čočelić. Yeah. Thank you very much. You're welcome. בשבוע הקרוב חוגגים לילדים את חג הפורים הכי שמח שאפשר בחנות המזכרות של מכבי חיפה כאן בגרנד קניון עם מבצע מיוחד לילדים. אנחנו רוצים להגיד עכשיו חג פורים שמח גם לך. שרון גמפל, עובד החנות, ספר לנו מה אתה מחזיק ביד. חג פורים שמח לכולם. אז כן, לקראת החגים, חג פורים מתקרב אלינו במהרה, ואנחנו יוצאים במבצע מיוחד לחגים. מדי שחקן הכוללים חולצת משחק, מכנס משחק, גרבי משחק וכדורגל של מכבי חיפה. פתאום הוא קפץ לנו. כל זה ב-199 שקלים בלבד, והמחיר הזה הוא לא המחיר המקורי, המחיר המקורי הוא 392 שקלים לצרכן. מי שבא לקנות את זה לא בחגים, אז רוצו לקנות, וזה מגיע גם במגוון צבעים, לא רק הצבע הזה שמוצע כאן, יש גם בשחור, לבן, ירוק, וגם את הפסים. יפה, אז בהחלט נשמע מבצע שווה במיוחד, ואני כבר יכול לראות את יניב קטן, הקטן, נכנס לחליפה הזו. חג שמח שרון, תודה. חג שמח. עד כאן מהדורת מכבי חיפה טיווי להפעם. בראשון הקרוב תתמודד הקבוצה מול הפועל עכו בעכו באצטדיון העירוני החדש. מסגל הקבוצה יעדרו טלב טוואטחה שסובל מבקע מבצעתי והזדקק לניתוח, וגם מוחמד גדיר שנפצע במשחק האחרון של הנבחרת האולימפית מול אוקראינה. אנחנו כבר מכינים לכם הפתעות למהדורה הבאה, חפשו אותנו בפייסבוק ובאתר הרשמי של מכבי חיפה. בהצלחה לירוקים ביום ראשון הקרוב.